הלך אליה, ויש ביניהם קרבה בין אמא של אמא שלי לבין אמא של אבא שלי. הלך לאמא של אבא שלי ואמר לה, תשמעי, אני כל הזמן דואג לילדה שלי. אני רוצה להביא אותה אלייך, תגדלי אותה יחד עם חסן יעקוב, זה אבא שלי, והיה לו עוד 2 אחיות. תגדלי אותה ותחתני אותה עליו. אמרה לו, אין לי בעיה, ולא יחסר לה כסף, אמר לה. אני אביא לה כסף כמה שצריך ויותר. אמרה לו, תביא אותה. הוריד אותה מצפנעה לתעז, לסבתא שלי, לאמא של אבא שלי. ואמא שלי גדלה אצל הסבתא של אבא שלי, אצל אמא של אבא שלי. עכשיו, אבא של אמא שלי היה עולה ויורד, קרתה תאונה ונהרג בתאונה. אבא של מי? אבא של אמא שלי. אבא של אמא שלי. כן, כביכול שדאג לילדה הקטנה. כן. הוא קרתה לו תאונה ונהרג. את יודעת את הפרטים של התאונה? סלם יהודה סנעני זה אבא של אמא שלי. כן, את יודעת את הפרטים של מה קרה לו? בתאונות ברכבות, באוטובוסים שם בעדן, לא יודעת מה קרה. האמא שלי גידלה הסבתא שלי גידלה את האמא שלי. איך קראו לה? סבתא. איך קראו לה סבתא? בתעז. זורה. לא, בתעז. מי שגידלה אותה. סורה. רומיה. מתי שנולדה רומיה, רינה, של שמעה, קרא לה בתימון, תגידי את רומיה. קלטה לו, למה אתה רוצה שאני אקרא לה רומיה? למי, לרינה? אבא שלי אמר לשמעה. כן. תקראי לרינה רומיה. כן, למה? למה? על שם אמא שלו. אמא שלו קראו לה רומיה. כן. אמרה לה, למה תיתן לה את השם הזה? אמר לה, זה על שם אמא שלי, תקראי לה. קראה לה רומיה. אני יכולה לקחת את קלבי. הסבא שלי אחר כך, אבא של אבא שלי, היה עוסק בשרפות. זה שנפטר בתאונה שקרה לו תאונה? לא, הוא כבר נפטר, כבר הלך לעולם. מי נפטר? האבא של אמא שלי. כן, הוא נפטר. סלם יעקוב יהודה סנעני. הוא נפטר בתאונה. הוא נפטר. עכשיו אמא שלי נשארה יתומה. נכון. אצל הסבתא שלי. בתעז. אצל סבתא רומיה. נשאר רומיה ואיך קראו לסבא שלך? אבא של אבא? הסבא של אבא שלי? כן, אבא של אבא שלי. בתעז. חסן יעקוב, הוא נשאר, הוא עדיין חי. לא, יעקוב, חסן איברהים. חסן יעקוב, אבא שלי קוראים לו. הסבא, אני שואל. הסבא, והיא סבתא, קראה גם לאבא שלי חסן יעקוב. אוקיי. בסדר. בקיצור, הוא היה, אבא של אבא שלי, שורף בתכשיטים מאוד מאוד יקרים ויפים. לערבים וליהודים, בתעז. עכשיו, החברות של בית המלוכה היו הולכות להתארח אצלם וראו תכשיטים כאלה יפים. שאלו אותם מאיפה התכשיטים היפים האלה? אתה יודע, היו עושים טבעות, ומסק, ומעבד, ומררי, ונוחש, דברים מהממים. שאלו אותם מאיפה זה? אמרו האנשים האלה לנשיות של המלך, זה יהודי אחד עושה. תבואו אותו. אמרו לסבא שלי, בוא רוצים להזמין אצלך עבודה. הלך לבית של המלך, לאנשים, ואמרו לו שיקח, היה לו מידה, טבעות, היה מכניס את המידה הזאת, הוא היה עושה להם לפי מידות. המלך ראה מה יש לאנשים שלו, שאל מאיפה זה. אמרו לו, יהודי אחד עושה. אמר להם, אני רוצה שהיהודי הזה יעשה לי טבעת. תזמינו אותו. הזמינו אותו, עשה למלך טבעת יפהפייה. טוב, עכשיו סבתא נעשה ידיד המלך, הסבא שלי, היה ידיד של המלך. קראו לו על אימאם אחמד, בתעד. אז הסבתא שלי הייתה עושה לחוף ביום שישי,
והוא היה הולך להביא לו לחול. ממש הייתה קרבה ביניהם. עכשיו ביום שישי המלך יוצא להתפלל במסגד. הוא היה לו סוס, היה לו 2 סוסים, אפילו זוכר את השמות שקרא. אחד קרא לו הרעד ואחד קרא לו אל-בדר. אז המלך מסתובב אחרי תפילה, מסתובב במדינה. במדינה זה מין עיר גדולה ככה, קוראים לה מדינה. רואה שהסבא שלי הולך בדרך. אסר את הסוס, עלי המלך הולך עם 2 שומרים. נתן יד לסבא שלי והרים אותה, רכיב אותה על הסוס אחריו. והשומרים ראו את זה ואמרו, מה? ככה עושה ליהודי? ככה עוד מעט ישים אותו על כיסא מלכות. מה זה מרים את היהודי? נותן לו לשבת על ידו. היהודי הזה לא יישאר בחיים. זממו להרוג את הסבא שלי. איך יהרגו אותו? באיזה דרך? עבדו על זה, עקבו אחריו ביום שישי שהוא יוצא מבית הכנסת. השבוע הראשון והשני, כשמתרכזים על השולחן כל המשפחה, הוא באמצע הקידוש, באו מהחלון, ירו בו כדור אחד בראש והפילו אותו, הרגו אותו ערב שבת, והמשפחה מסביב לשולחן. וואו. סבתא שלי אמרה לכל הקהילה של היהודים שם לא להגיד מילה אחת, לא לצעוק, לא להתפקח, לא לעשות שום דבר. ישבו 7, אחרי ה7 הייתה עיר שקוראים לה מורבעה. המורבעה שם, במורבעה הזאת הייתה קהילה יהודית נפלאה, והיה שם ראש עיר שאהב את היהודים אהבה ככה. שלחה שליח למישהו שם מהיהודים. במורבעה. למורבעה, מין תעד למורבעה. ואמרה לו שישלח לה 2 אנשים משם עם 3 חמורים בלילה. אספה את כל, אמרה להם יש לי רק ילד אחד. המלך יודע שיש לי גם בן, ולא רוצה שיתיידד עם הבן שלי וגם יהרגו לי אותו. לקחה בלילה את כל הסיוט שלה ואת האמא שלי ואת האבא שלי ואת 2 האחיות של האבא שלי, ויצאו למורבעה. ויצאו למורבעה. כן. ונשארו שם במורבעה. וחיו שם במורבעה, ועד שעלינו ארצה, היינו במורבעה ושם גדלנו במורבעה. אז אתה יודע, כשיש לאנשים הבעת פנים, שיש לאנשים מרגישים שהם איכותיים, שולטים במצב, היה שם התדיינות, קבעו שאבא שלי יהיה ראש הקהילה שם. ואבא שלי היה באמת ראש הקהילה שם.